בשבוע שעבר התחלנו תורה חלק שני, והתחלנו, דיברנו על נקודה, קצת נתבונן בנקודה הזאת. רבנו אומר שיש מצווה מהתורה להוכיח. להוכיח את החבר, להוכיח את השני. כשרואים שהוא לא מתנהג בסדר, משהו לא בסדר במציאות שלו, להוכיח אותו על הדבר הזה. אבל מריאד רבנו מביא את דברי הגמרא, רבי עקיבא אמר, תמיאני אם יש מי שיכול להוכיח בדור הזה. ורבנו אומר, אם רבי עקיבא אמר את זה בדורו, כמה קל וחומר וכל שכן יש להגיד את זה לדור שלנו, שאם בדורו של רבי עקיבא ספק היה מי שיכול להוכיח, אז בוודאי ובוודאי בדור שלנו. אבל רבנו מיד מסביר למה. רבנו מסביר. רבנו אומר שיש מושג שנקרא כל המוכיח כראוי. שמי שראוי להוכיח, והוא באמת במדרגה של התוכחה, אז רבנו אומר בלשון הזאת הוא נותן ריח טוב בנשמות. אבל מי שלא מוכיח הראוי, אז התוכחה שלו לא רק שלא מוסיפה כוח בנשמות, אלא הפוך, מנתקת את הנשמה מהשורש שלה ומחלישה אותה. ואז רבנו אומר, זה נקרא... המוכיח הכראוי זה נקרא כל המוכיח כראוי שנותן ריח טוב בנשמות. קצת להתבונן בזה, מה זה אומר הלכה למעשה? יש פה איזה נקודה עמוקה שרבנו אומר, מה זה הכוונה כל המוכיח כראוי? יש כמה רובדים, כמה רמות להסתכל בנקודה הזאת. דבר ראשון, צריך לדעת, כשאנחנו מדברים עם הזולת, אז אנחנו צריכים לדעת מאיזה נקודה פנימית בתוכנו אנחנו מדברים. איתו. אנחנו רואים שמישהו לא מתנהג בסדר. ויכול להיות שהוא באמת, באמת זה נכון, הוא באמת לא מתנהג בסדר. אבל השאלה מה זה עושה לנו? מאיזה מקום אנחנו מדברים איתו כשאנחנו רואים שהוא לא מתנהג בסדר? אז הרבה פעמים יכול להיות שאנחנו רואים שמישהו שלא מתנהג בסדר, אנחנו כועסים על זה, מקפידים על זה. אומר, למעשה, חז"ל אפילו אומרים שיכול להיות שלפעמים גם אנחנו רואים שהוא מתנהג לא בסדר, אבל אנחנו גם... מקפידים על זה כי אנחנו מקנים בו. מה זאת אומרת מקנים בו? היינו רוצים להיות במקום הלא בסדר שלו. אנחנו יודעים שזה לא בסדר, אבל אנחנו היינו רוצים להיות במקום הזה. ברגע שהתוכחה, הדיבור עם הזולת בא ממקום של הרגשות, של המידות שלנו, שזה לא המידות המתוקנות, כי כעס והקפדה וקנאה זה לא המידות המתוקנות. ברגע שאנחנו מדברים מהמקום הזה, זה נקרא הקול שיחליש את המקבל תוכחה ולא יחזק אותו. עכשיו, למה לחוס עליו? אנחנו יכולים להאמין, זה קצת מובן. ברגע שאדם נמצא באיזשהו מקום רוחני, והוא רואה מישהו שלא מתנהג לפי הרוחניות הזאת, זה מעורר הקפדה. יש לזה שורש רוחני מאוד עליון, אבל אצלנו זה יורד למידות שלנו. למשל, אדם שיש לו, הוא מאוד מאוד ישר בענייני ממונות. הפעם אמר לי הרב יעקב יוסף זצ"ל, שעיקר יראת השמיים של האדם נמדדת כמה היושר שלו בדיני ממונות. זה להיות ישר בין אדם לחברו בענייני כסף. אז ברגע שאדם יש לו, הוא באמת מחובר ובפנימיות שלו הוא מאוד ישר. הוא יראה מישהו שהוא לא ישר בדיני ממונות, באופן טבעי זה יורר אצלו הקפדה וכעס על עצם ההתנהגות הזאת. אז זה רבנו אומר, ברגע שהדיבור בא ממידות שבלב, אז הדיבור הזה לא יועיל לשני, ועל זה נאמר עדיף שתיקותך מדיבורך. מילה בסלע ושתיקה בשתיים. אז השתיקה תפעל הרבה יותר. ויש גם בחינה שמדברים מצד קינה, לא תמיד שמים לב לזה. כתוב במדרש שבשעה שפנחס הרג את זמרי בן סלו, נשיא שבט, על זה שהוא היה עם אותה גויה, חז"ל, העם ישראל אמר, הורג נשיא בישראל. אבל הרי לכאורה, איך הם באו אליו בטענה? הם ידעו. הם ידעו שיש הלכה, וגם אם לא זכו באותו רגע, הם ידעו, יש הלכה. הוא קיים את ההלכה. מה הייתה הטענה בעצם של עם ישראל כלפי פנחס? מה הייתה הטענה? הטענה של עם ישראל הייתה, למה הרגת אותו? כי קינית במקום שלו, אתה היית רוצה להיות במקום שלו, לכן אתה בעצם הרגת אותו. הקפדת עליו, על המעשה הזה, כי היה לך בתוך הלב נטייה פנימית שאתה בעצמך היית רוצה להיות במקום הזה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, הנני נותן לו את בריתי שלום בקנו את קינתי ולא את קינתו.
הקדוש ברוך הוא מגלה לנו שבאמת פנחס היה נקי לגמרי במעשה הזה, וזה היה קינת השם ולא קינה, לא קינה הפרטית שלו. לכן כל דיבור שבא מהמידות על זה צריך תמיד, תמיד לדעת, זה יכול מאוד מאוד להחליש את השני. זה מה שרבנו אומר, זה נקרא התוכחה שמחלישה את ומנתקת את הנשמות מהחיבור שלהם. למעשה, לפי הדברים האלה, היה הכי טוב שלא נתעסק בכלל עם תוכחה. מי יודע את הנגיעות הפנימיות שלנו? בוודאי שיש לנו נגיעות, אנחנו רחוקים מאוד מלהיות נקיים בלב, מכעס, מהקפדה, מכינה. היה עדיף לא להתעסק עם זה. העניין הוא שהמציאות לפעמים מכריחה אותנו. זאת אומרת, יש מצבים שאדם הוא מוכרח להוכיח את השני. דוגמה מאוד פשוטה ומצויה, אבא כלפי הילדים. מצוות החינוך היא בהכרח, יש בה עניין של, בהכרח יש בה עניין של, תוכחה. אז מה נגיד? בסדר, אז אני לא, אין לי כל המוכיח כרוי, אז אני לא אחנך את הילדים שלי. אבל זה לא אמת. ודאי שאנחנו חייבים בעיסוק הזה. הרבה פעמים רואים את זה, אם רוצים או לא רוצים, זה יותר, הנישואים מכירים את זה. כלפי האישה, או גם האישה כלפי בעלה, אבל אנחנו יותר צריכים קודם כל ללמוד על עצמנו. אז בוודאי שהרבה פעמים אנחנו מוכיחים את האישה, ואין לנו כל המוכיח כראוי. באמת, מה עושים במצב כזה, כשאנחנו מוכרחים בדבר הזה, ואי אפשר להתחמק מזה. זאת אומרת, יש מציאויות שאנחנו לא יכולים להתחמק מלהיות במצב של להוכיח. זה לא מציאות אמיתית. אז ברגע שאנחנו, רבנו אומר לנו, שמגלה לנו את כל המציאות הזאת, וצריך לדעת, זה דבר מאוד חשוב. כל פעם שצריך להוכיח מישהו, צריך לעשות תשובה לפני זה. זה העצה. אין ברירה, חייבים להוכיח. אפילו אבא כלפי הילדים, הוא רואה, ילד לא מתנהג בסדר, בסדר, אתה חייב להגיד לו, כי זה, אחרת זה יהיה הפקרות אם לא תגיד לו, אתה חייב להגיד לו את זה, אבל לעסוק כל יום בתשובה. וחלק מהתשובה, לדעת, מה שאני רואה בזולתי, קודם כל זה חלק ממני, זה קיים בי, ובעניין הילדים, בוודאי ובוודאי. אז האישה היא מראה, היא מראה לנו בעצם איפה אנחנו נמצאים. ככה נברא האישה בשביל לעזור לבעלה לראות איפה הוא נמצא. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, מה שקשור לילדים, צריך לדעת, הרבה פעמים המידות שלהם, המציאות שלהם, אנחנו קשורים עם זה, יש לנו אחריות על גבי זה, וכתוב בספרים הקדושים, כתוב דברים מבהילים על עד כמה אנחנו אחראים. על כל פנים, צריך לדעת, מתי אנחנו, כלומר כך, לכתחילה היינו אומרים, בוא נפתור את עצמנו לגמרי מהמצווה הזאת, נוותר על המצווה, לא להוכיח, אבל אנחנו אנוסים שמדי פעם בפעם כן להוכיח. לכן, מה שיעזור לנו בתוכחה, זה תמיד שנזכור את היסוד הזה. אנחנו לא יותר טובים מזה שאנחנו הולכים להוכיח אותו. אין לי שום מעלה עליו, אין לי שום, לא בא עליו שאני מדבר מגבוה, רק, אבל מה זאת אומרת? למה אתה לא יותר טוב ממנו, ממי שאתה מוכיח אותו? הנה, הבן אדם מתנהג, למשל, מוכיחים מישהו על מידת הכעס. אין לי את המידה הזאת. אני לא מתנהג, הוא מקלל, אני לא מקלל. למה אתה אומר שאני לא יותר טוב? אומר, כתוב בספר פרי הארץ, בפרשת שופטים. אומר, תדע לך, מה שהוא מתנהג לא בסדר, ואתה מתנהג כן בסדר, זה כי יש לך סייעתא דשמיא. אם הקדוש ברוך הוא נותן לך את הניסיונות שלו, היית עושה הרבה יותר ממנו. אתה לא היית מדבר לא יפה לזולת, אם הקדוש ברוך הוא נותן לך את הניסיונות שלו, אתה היית מרביץ לשני. אז ברגע שאנחנו באים ממקום כזה, אני לא יותר טוב ממנו. אני במציאות שעכשיו צריך להעיר לו, לפעמים אפשר לכתוב להעיר בעין, ולפעמים לכתוב להעיר באלף. אני בא להעיר לו באלף. ברגע שאני בא להעיר לו באלף, איך אני יכול להעיר לו באלף ושזה לא יהיה באמת בעין? על ידי שאני יודע שאני לא טוב ממנו. ואם אני רואה שבעניין הזה הוא מתנהג לא בסדר, ואני כן מתנהג בסדר, זה בגלל שיש לי סייעתא דשמיא. לא מעמידים אותי בניסיונות האלה. ובאמת, כל אדם, כל נשמה שבא לעולם, קיבלה מהקדוש ברוך הוא חבילה של מתנות טובות. באנו לעולם עם מתנות טובות. מהם המתנות הטובות? מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. זה המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. בדרך אגב, למלאכים הוא לא נתן את המתנות האלה. כי כל ההתעלות של האדם, זה בגלל שאנחנו באים לעולם עם מידות לא טובות ועם תאוות, אנחנו צריכים להילחם בהם. לפני יותר מ-30 שנה, אמר לי, האדמו"ר מפוריסוב, אמר לי, אין לקדוש ברוך הוא שום הקפדה
על שום מידה רעה ושום תאווה שיש לאדם. אתה יודע למה הוא לא מקפיד עלינו בזה? כי הוא נתן לנו את זה. אז מה הוא יקפיד? על מה שהוא בעצמו עשה? אז הוא אמר לי, אפילו יהיה אדם עם המידות הכי לא טובות ועם שיגונות של תאוות, הוא אומר, זה לא מעורר את מידת הדין על האדם אפילו לא כחוט השערה. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד אפילו לא כחוט השערה. על מה כן הקדוש ברוך הוא מקפיד? על מה הוא כן מקפיד? שאדם אומר שלום עליי נפשי ולא רוצה לעבוד. אומר, אני בסדר, אני לא כועס, פשוט מכעיסים אותי. זה בהמשך התורה, רבן אומר שיש בירור המדמה. אחד מנקודות הבירור המדמה העמוקות זה שאדם אומר, אני לא כועס, פשוט בהתנהגות כזאת, אי אפשר שזה. זאת אומרת, כשאדם אומר אני לא כועס, מכעיסים אותי, מה בעצם אדם אומר? מה בעצם העומק של הדבר? הוא זורק את הכל החוצה. הוא בעצם נמנע מלהתבונן מה קורה בתוכו, והוא מסתכל על השני שהוא יתנהג לו בסדר. עכשיו, בדרך אגב, יכול להיות שהשני באמת יתנהג לו בסדר. זה לא משהו, יכול להיות שהוא לא יתנהג לו בסדר. זה שאני כועס עליו, זה הלא בסדר שלי. אז הוא עורר את הלא בסדר שלי. אז אמר לי אדמור מפורסוב, על מה מעורר את ההקפדה של הקדוש ברוך הוא על הבן אדם? זה שאדם משליך את הכל החוצה ולא מסתכל מה שבתוכו. אבל אם אדם מבין, כל המאורעות של העולם, זה בלשון החסידות והקבלה, זה נקרא מלבושים. מה זאת אומרת? ככה הקדוש ברוך הוא מלביש מאורעות החיים שלנו, שנתעורר על מה שיש בתוכנו. ולא נעשה שאנחנו צריכים לתקן את העולם. אולי אנחנו צריכים לתקן את העולם. בוא נתחיל מעצמנו. אחרי שנגמור לתקן את עצמנו, נעסוק בתיקון שאר חלקי העולם. כל המדמה, הדמיון של האדם, שהוא מפנה את כל מבטו החוצה ולא מסתכל פנימה. לכן, לפני כמה זמן, מישהו אמר לי, זו נקודה יפה בזה, אומר, היו בהיסטוריה של העולם, אפשר לראות את זה גם בעם ישראל, גם בסגורים, היו אנשים ש... פיתחו, היה להם רעיונות אידיאולוגיים, הלכו עם זה לתיקון העולם, לשיפור העולם, שיפור החברה. אומר, למה זה דמיונות? למה באמת כל זה, זה בעצם איזושהי מערכת דמיונית? מה הסיבה? אבל היה פעם שגם הכיסו את הבורא, לא להפריע באמצע השיעור. אחרי השיעור. למה בעצם כל הרעיונות האידיאולוגיים, אם מישהו במקרה שמע איזה... אחד מהמנהיגים של עם ישראל, לאו דווקא של הממשלה הזאת. הממשלה הזאת, אני חושב שזה לא באמת ממשלה, זה... לא, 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 לא. לא, זה ליצנות כזאת, זה מילתא דבדיחותא לפני הגאולה. זה מילתא דבדיחותא, ספק, יש כאלה שאומרים שזה מילתא דשטותא, אז זה ספק. אבל היו פעם מנהיגים שהיה נראה שהם באמת רציניים. אלה ליצנים, זה לא צריך להקפיד עליהם. הפעם היו נראה מנהיגים, אז הם מדברים מאוד במקום גבוה, אנחנו נשפר, אנחנו נתקן, ויש לנו רעיונות, ואנחנו מחוברים עם איזה... למה זה דמיון? כל מה שהם אומרים. כי אם אתה לא עשית שעה התבודדות והסתכלת בחסרונות שלך, את מי אתה בא לתקן? אתה בא לתקן את העולם, כשאתה כולך מלא מידות ותאוות ושיגונות, אז כל מה שאתה רואה, חושב, מדבר, זה בא בעצם מהמידות שלך. אז את מי אתה בא... לכן זה באמת, ההבדל בין הממשלה הזאת לממשלות הקודמות, זה שעכשיו יותר רואים שזה מילתא דבדיחותא. אבל צריך לדעת, גם אז זה היה אותו דבר. רק היה יותר קצת קשה לברר את זה. מדוע? כי אדם לא יכול לעסוק בתיקון הזולת, בתיקון החברה, העולם, לא משנה מי, ברגע שהוא לא עוסק בתיקון שלו עצמו. אז כל זה, זה בהמשך התורה הזאת, רבנו אומר, זה בירור המדמה. אחד מהנקודות העמוקות של בירור המדמה, זה לדעת שהקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת, כל אדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם. מה עשתה, מה הכוונה? כל מה שאנחנו שומעים, חווים, זה בהשגחה פרטית שהקדוש ברוך הוא שולח לנו מסרים, רמזים, תתעוררו לעשות תיקון על עצמכם. אבל לא בעצבות. אדם לא צריך להיות עצוב על זה שהוא כעסן או בעל גאווה או בעל תאווה. למה? כי חלישות דעת זה טעות. חלישות דעת זה נובע מטעות. כי אנחנו מייחסים את זה לעצמנו. לא, החולשות שלנו זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, וזה מתנה טובה, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. למלאכים הוא לא נתן את זה, אבל לעם ישראל הוא כן נתן את העבודה. הוא מאיתנו, עלינו הוא סומך שנוכל לעשות את העבודה. על שום נברא הוא לא סומך העבודה כזאת היא קשה. לתקן את המידות, לתקן את השיגונות שיש בתוכנו, הוא לא סומך את זה על אף אחד. לכן, מתי האדם יכול לדבר עם הזולת
ואדם יכול לדבר עם הזולת, ובאמת להיות בבחינת כל המוכיח כראוי. כי אם מסובבים לנו סיבות משמיים שאנחנו צריכים להוכיח, אז מן הסתם אנחנו כן, באמת צריכים, זה המקום האמיתי, אנחנו צריכים להוכיח. רק שהאדם יודע שהוא לא יותר טוב מהשני, אפילו לא כחוט השערה, וגם באותו דבר שהוא בא להוכיח אותו. אף על פי שאתה מתנהג יותר טוב, והוא מתנהג פחות טוב, כי לא יש ניסיון, ולך אין ניסיון בדבר הזה. זה ההבדל, לא בגלל שאתה יותר טוב ממנו, זה רק בגלל שאתה לך. זה הלכה למעשה, הצעה, במקום שאנחנו חייבים להוכיח, איך אנחנו זוכים, זה על ידי הנקודה הזאת. אז באמת בספר פרי הארץ הוא אומר, שהצדיקים הגדולים, מראים להם את כל חסרונות העולם שיש להם את זה בתוכם. אבל אז איך הוא צדיק כזה גדול? זה הכל בתוך פנימיות הנפש שלו. זה לא יוצא החוצה. הוא רואה שהוא יכול, שבאמת במידת הכעס בנפש שלו הוא הכי כעסן בעולם. אבל אף אחד לא רואה את זה. כולם רואים אצלו אורך רוח. הוא מזהה את זה. על ידי זה שהוא בא ומדבר איתנו על מידת הכעס, על שמירת העיניים, הוא לא מדבר מנקודה גבוהה. הוא יודע אני צדיק גדול שהוא קדוש וטהור באמת, הוא מזהה בתוכו שיש לו את כל המידות, את כל התאוות יש לו, ומשהו, זה לא יוצא מן הכוח אל הפועל, כי יש לו סייעתא דשמיא, שקדוש ברוך הוא עוזר לו, ולשני הוא לא עזר. אז הצדיק מדבר מהמקום הזה של ענווה ושפלות כזאת, ואז בעצם זה פועל בתוכנו את כל המוכיח כראוי. לכן, איפה שאנחנו צריכים להוכיח, אז התוכחה יכולה להיות רק בבחינה הזאת שאנחנו עוסקים בתשובה שלנו, ברגע שאנחנו עוסקים בתשובה שלנו, ואז אנחנו מקבלים מזה את הענווה והשפלות שאנחנו מבינים, אנחנו לא טועה. בן אדם, נניח הוא חכם והוא גאון בתורה ומלמד את הרבים תורה, אדרבה ואדרבה, זה מצווה גדולה. ללמד תורה זה מצווה גדולה מאוד. אבל תדע לך, אתה קיבלת את זה במתנה, לא בגלל שאתה יותר טוב מהשני, אתה מלמד אותו תורה. כי הקדוש ברוך הוא מצד נסתרות הבריאה נתן לך את זה במתנה. תגיד תודה למתנה הזאת. מה אתה מתגאה לשני? בזה שאתה קיבלת את המתנה? זה כמו שבן אדם, יש איזו מדינה שהחשיבות שם זה לפי הגובה. אז בן אדם, גובה 1.85 מטר, יסתכל על אדם מגובה 1.80 מטר, יסתכל, תראה, אני יותר גבוה ממך. עכשיו, כל אחד יבין שזה שטות. מה זה? השם ברא אותך, 1.85 מטר, אותו הוא ברא 1.80 מטר, איזה מעלה, מה עשית בשביל הגובה הזה? אז למעשה, גם במידות הרוחניות, גם בכוחות והיכולות הרוחניות, זה אותו יסוד, הנקודה הזאת. זה נקודה אחת, נקודת התבוננות אחת, בעניין של כל המוכיח כראוי. יש עוד נקודת התבוננות בזה, שלמעשה יש איזה, להבין קצת את המקום שלנו בעולם, בפנימיות, צריך לדעת שלמעשה המושג בריאת העולם, זה כתוב בספרים הקדושים, שזה לא שלא היו נשמות ישראל לפני בריאת העולם. בכמה רובדים יש גילוי לזה, שלמעשה נשמות ישראל היו קיימות עוד לפני בריאת העולם. אחד זה דיוק של בעל התניא. באיזה אופן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? עם איזה כלים? ברוך אתה, אדוני אלוהים. בדיבור. ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור. בעשרה מאמרות נברא העולם. נכון? אז בדיבור נברא העולם. אז כל העולם הוא למעשה נברא במדרגת הדיבור של הקדוש ברוך הוא. ודאי שזה הדיבור של הקדוש ברוך הוא, איזה בחינה של פעולה רוחנית אלוקית שאנחנו לא בדיוק מבינים אותה, אבל ודאי שזה הכוונה. אומר בעל התניא, מאיפה הראיה שלנו שנשמות ישראל היו קיימים לפני בריאת העולם? הוא מביא את מדרש חז"ל שאומר, ישראל עלו במחשבה תחילה. הבעל התניא כותב, וכמו שהמחשבה קודמת לדיבור, כך נשמות ישראל קודמים בעצם למציאות העולם. זה דיוק של בעל התניא. הבעל הסולם מדייק את זה מכיוון אחר. הוא אומר שכתוב בספר הגדול של רבנו ארי, עץ חיים, בתחילת הספר כתוב, תחילת כל המציאות, אור אינסוף ממלא כל המציאות. לאחר מכן ברא את העולמות, הקדוש ברוך הוא, על ידי, הוא כותב את התהליכים, איך זה היה. אומר בעל התניא, בעל הסולם אומר, לפני בריאת העולם, אנחנו יכולים לדבר על איזשהו משהו ממושגי העולם שלנו, שאנחנו מכירים, התחלה, אמצע, סוף, סיבה, מסובב, שתי פרטים. בהתחלה זה רק הקדוש ברוך הוא קיים, נכון? רק האור של השם. אין לנו שום מושג בזה, אבל יש דבר אחד, שזה אור השם, ואין לנו שום דבר מעבר לזה.
אז אומר, שואל על זה בעל הסולם, על המשפט, על הלשון, שרבנו ארי כותב, אור אין סוף ממלא כל המציאות, הוא אומר, זה סותר בעצם את ההבנה שלנו. מדוע? מדוע זה סותר? זה דיוק לשוני. כשכתוב שם, אור אין סוף ממלא כל המציאות, על כמה נושאים בעצם המשפט הזה מדבר? על כמה מושגים הוא מדבר? כמה יש בתוך המשפט הזה? הרי לפני הבריאה, מה אנחנו צריכים להגיד? הוא שמו לבדו. אין שום מציאות נפרדת חוץ ממנו. אומר בעל הסולם, תראה בלשון הזאת עצמה שיש פה שתי דברים. מה זה שתי דברים? אור אין סוף ממלא מציאות. יש אור ויש מציאות שמתמלאת מהאור הזה. יש פה מדובר על שתיים. שואל בעל הסולם, מי זה המציאות הזאת שהאור ממלא אותה? הרי אנחנו מדברים לפני הבריאה, אין מציאות. אומר בעל הסולם, שהמציאות הזה נשמות ישראל שהיו כלולים באור אין סוף, ואין לנו יותר מה להגיד שום דבר על הדבר הזה, אין לנו שום השגה ושום הבנה מה זה. רק אומר בעל הסולם, אבל שם במציאות הזאת לא היה חסר לנשמות שום דבר. הם היו מלאים בשמחה, באושר, בתענוג, בחיות, בלי שום חסרון, מה שאין מציאות בעולם הזה. אפילו אדם שיהיה לו פה את הכל, גם ברוחניות וגם בגשמיות, אין מציאות בלי חסרון בעולם הזה. תמיד יש חסרון בעולם הזה. הייתה מציאות, מכל הדברים, אנחנו אומרים, היה כל נשמה, כל אחד מאיתנו, חווה איזו מציאות רוחנית עליונה. חווה את זה. אנחנו לא זוכרים את זה, זה נשכח מאיתנו, המלאך נתן לנו פה מכה, שכחנו את הכל, כל מה שהיה לפני שבאנו לעולם, והיום אנחנו כבר חיים פה במציאות העולם. אבל, רבנו ארי כותב, אין דבר, אין שום חוויה שהנשמה הרגישה והיא נשכחה ממנה לגמרי. הנשמה זוכרת את זה, זה נקרא בסוד הרשימו. יש רשימו, זה זיכרון פנימי שחרוט בתוך הנשמה, והנשמה זוכרת. זאת אומרת, שלכל אחד מאיתנו יש זיכרון בפנימיות שלנו למקום אחר לגמרי. למקום שמלא אור, מלא אהבה, מלא שמחה, מלא חיות. בין היתר, כתוב בספרים הקדושים, שבאותו מקום גם כל נשמה הרגישה כמה מעריכים אותה ומכבדים אותה וכמה היא חשובה. וכל נשמה יש לה את החשיבות השלמה ביותר באותו מקום עליון. באנו לעולם הזה, אנחנו בעצם עכשיו איבדנו משהו. נאבד מאיתנו משהו. המקום הזה נאבד מאיתנו, אבל מכיוון שהוא היה לנו, יש לנו זיכרון כלפי אותו מקום. במקום הזה. לכן אנחנו, למעשה, כל אדם, אבל בוא נפריד את נשמות ישראל מהנשמות הגויים, כי זה מחצבים אחרים לגמרי, זה מהלכים אחרים. נשמות ישראל, אין יהודי בעולם שכל מעשיו, מהרגע שהוא נולד, עד הרגע שהוא עוזב את העולם, שאין לו בעצם תכלית אחת. בהתלבשות, בעולם הזה זה שונה, אבל הפנימיות היא אחת. אתם יודעים מה אנחנו רוצים? רק דבר אחד. איך חוזרים למקום הזה? אנחנו כל כך מתגעגעים למקום הזה, כל כך כוספים למקום הזה, שכל מה שנעשה, וזה לא משנה אם אדם שומר תורה ומצוות, אם אדם חילוני, כל המחלוקת היא בשיטות השונות, איפה מוצאים את האור אין סוף. יש כאלה שמבינים, זוכים, זה מתנה, שהאדם מבין שבאמת זה רק בחיבור לתורה, למצוות, לצדיקים האמיתיים, רק ככה באמת אפשר להתחבר, זה כל אחד שיודע את זה, צריך כל יום להגיד פעם אחת ביום לפחות מזמור לתודה. להודות לקדוש ברוך הוא על המתנה העצומה הזאת, שאנחנו יודעים שזה נקודת האמת. אבל צריך לדעת, אדם שנוסע לאיזה פסטיבל בהודו או בתאילנד, לא משנה, או אדם הולך להיות מיליונר במנהטן, או שהוא חושב שבדרום אמריקה הוא ישיג את ה... יש שם איזה חוויה, צריך לדעת, בפנימיות... הוא מחפש את אותו דבר, את אותה חוויה, את אותו אור עליון הוא מחפש. כל המחלוקת היא בשיטות. יש שיטה שאומרת שזה נמצא בתאילנד, יש כאלה אומרים שצריך לנסוע להודו, לא לתאילנד, יש כאלה אומרים במנהטן אפשר למצוא את זה, או יש שיטה באיזה סוג של עשבים אפשר למצוא את זה, לא משנה. מה שאדם עושה בעולם, הוא באמת מחפש את הנקודה הזאת. בהכרח אנחנו תמיד מחפשים את זה. במקום הזה, במקום, שאנחנו בעצם מחפשים אותו ומתגעגעים אליו, יש שם שלמות נפשית, רוחנית, מאוד כל כך שלמה במקום הזה. בין היתר יש שם הרבה אהבה והרבה הערכה במקום הזה. שיש לנו, שם מאוד אהבו אותנו, שם מאוד העריכו אותנו. כמו שאומר בעל הסולם, בשלמות.
זה, בעולם הזה אי אפשר להבין מה זה אהבה שלמה ומה זה הערכה שלמה. גם אם זה קיים, זה אף פעם לא בשלמות. אבל שם זה כן היה בשלמות. לכן, הרבנו אומר, כשכל המוכיח כראוי, צריך לעורר בתוכנו געגועים ולהזכיר לנו את המקום הזה. להזכיר לנו, כי ברגע שהתוכחה כלפינו, או אנחנו אומרים כלפי אחרים, היא נאמרת באופן כזה שהמקבל, שהמקבל לתוכחה, לא מוערך, לא מעריכים אותו, והוא שומע איזה צורה של ביזיון, או איזה של התנשאות עליו, זה החולשה שנגרמת לו. כי מכיוון שאם לא מעריכים אותנו, לא מכבדים אותנו, לא אוהבים אותנו באמת, אז מה זה עושה? זה גורם לנו להתעורר בטראומה. לפעמים אדם מדברים איתו בתורה, הוא יכול להתעורר בטראומה. יש מישהו בירושלים שהוא יהודי מעניין, הוא פיתח איזושהי תורת נפש, השם שלו זה הרב בויר, אתה צריך להגיד דבר בשם אומרו. אני לא מכיר אותו אישית, אבל מישהו שמביא לי, הוא לומד אצלו, אז הוא כותב את השיחות שלו. אז הוא אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר שברגע שאדם מבזים אותו בעולם, או נוטשים אותו בעולם, זה יכול לעשות טראומה בלב של האדם. אז הוא אמר, למה? מה הסיבה? הוא אומר, כי באמת יש לנו טראומה בתוכנו. עצם העובדה שהרחיקו אותנו במקום שהיינו, אי שם למעלה, כיסא הכבוד, התקלות עם הקדוש ברוך הוא, כבר יש לנו טראומה. מעצם הירידה לעולם יש לנו טראומה. בעצם הירידה לעולם יש לנו... הירידה שלנו. כן, כן. נולדים לעולם זה ישר טראומה. זה מה שאנחנו אומרים, כן. כן, כן, אנחנו אומרים, עצם העובדה שהנשמה באה לעולם זה טראומה, זה כבר, אז אנחנו מתמודדים איתה, בסדר, קיבלנו כלים, דעת, כוחות בנפש, אז אנחנו משתדלים עוד להתמודד עם זה, כדי לעשות את התפקיד שלנו ולחיות נכון. אז הוא אומר, אבל כל פעם שאדם לא מעריכים אותו, או נוטשים אותו, מיד מתעורר הזיכרון הקדום, וזה מה שמחריף את התחושות של האדם מאוד. ככה אומר, זו נקודה מאוד יפה, הנקודה הזאת. לכן, מה שרבנו אומר, כל המוכיח כראוי, זה צריך להיות, להראות לבן אדם את הנקודה שהוא לא בסדר, כי זה התוכחה, להראות לבן אדם שהוא... אבל חייב להיות בתוך זה, להאיר בתוך האדם אהבה וחיבור והערכה. זאת אומרת, כמו שאפשר, תמיד אפשר להגיד את זה על ידי דוגמה פשוטה, אומרים לילד, ילד, עכשיו אנחנו רואים, הוא עושה משהו לא בסדר. אז אפשר להגיד לו, תשמע, מה שאתה עושה זה לא בסדר, אתה מתנהג לא בסדר. אופן אחד. אופן שלי להגיד לו, ילד טוב כמוך לא מתאים לו שיתנהג בצורה כזאת. אז מה בעצם עשינו? ברגע שאמרנו, ילד טוב כמוך, עוררנו את הערכה כלפיו. אנחנו מעריכים אותך, לא מתאים לך להתנהג בצורה כזאת. זה היה תוכחה, אבל עם הערכה שיש בתוכה. לכן החזון איש אומר, אם צריך להגיד למישהו תוכחה, לפני זה צריך לשבח אותו. ככה החזון איש, זה כלל בעיה בתוכה. אל תוכיח אם לא שיבחת בן אדם. הוא אומר, ברגע ששיבחת אותו, הכנת אותו לקבל את התוכחה בנקודת אמת, שזה יהיה לטובה. כי אסור להעצים באדם את ההרגשה של חוסר הערכה וחוסר אהבה. זה כל המוכיח כראוי. ובאמת, כמה אנחנו מתמודדים עם זה בחיים שלנו. הרבנו מציין פה שהכל המוכיח כראוי, גם דיברנו כמה נקודות קצת הלכה למעשה, איך זה. לכן, קודם דיברנו, אם אדם צריך להוכיח, על פי רוב, זה מאוד, ככל שאנשים יותר קרובים, זה מצוי יותר. בעל ואישה הדדית, הורים כלפי ילדים, חברים קרובים, יש מצב ש... אדרבה, אנחנו לא אומרים שלא לקיים את זה. זה הרבה פעמים אפשר לעשות, זה יכול להיות בעל תועלת גדולה מאוד, אבל... תמיד תמיד לזכור, קודם כל, לפני שאדם מוכיח, קודם כל שכלפי עצמו יעשה תשובה, והעיקר, עיקר התשובה בעניין הזה של התוכחה, אני לא יותר טוב ממנו, אפילו לא כחוט השערה. אני לא יותר טוב ממנו. רק הנסיבות כרגע שלי עזרו בנקודה הזאת, ולמי שאני הולך לדבר איתו לא עזרו לו, לכן הוא בעצם במקום שאני צריך להעיר לו באלף ולא בעין,
להעיר לו את נקודת האמת בעין. אז קודם, באלף, אז קודם כל לזכור, קודם כל לזכור את הנקודה הזאת, אני לא יותר טוב ממנו. לאחר מכן, היסוד השני זה לשבח אותו באיזה נקודה, לשבח אותו בנקודה כדי לעורר בתוכו את נקודת האהבה והערכה. אוהבים אותך ומעריכים אותך. רק פה, לך זה לא מתאים להתנהג בצורה כזאת, וכן הלאה. זה יסוד אחד. הבן אומר פה, וזה, זה מקבלים מנער יוצא מעדן להשקות את הגן. ולנערות יש קול. באמת הנערות משמיעים קולות. מי שהיה פעם באיזה נער גדול, אם יש שקט אפשר לשמוע שם קולות גדולים. זה נשאו נערות קולם. אז הרבה לא כותב את זה. הנער שיצא מעדן, זה למעשה ההתחברות, כל המושג הזה זה התחברות עם האור של גן עדן. כי אפשר להתחבר עם האור של גן עדן. מה זה נקרא להתחבר עם האור של גן עדן? כתוב בזוהר הקדוש שיורדות טיפות מגן עדן אלינו. אז צריך להתחבר עם הטיפות האלה. הטיפות כמובן שכוונת הזוהר הקדוש זה האור האלוקי שיורד לעולם, ואנחנו צריכים להכין את עצמנו לקבל את זה גם כשאנחנו נמצאים פה בעולם הזה. אז יש פתחים לגן עדן, ואם מישהו מכיר פתחים לגן עדן, כדאי אולי לעשות שם התבודדות. להיכנס לא כדאי, לא לנסות להיכנס. אלא אם מישהו יבוא מבפנים ויכניס אותנו, אז להיכנס. אבל ככה לא להיכנס, למה יש שם עלת החרב המתהפכת. הרמב"ן כותב בספר שנקרא תורת השם תמימה, הוא שם מעריך שגן עדן התחתון נמצא בעולם הזה. הוא מביא הרבה ראיות לדבר הזה, וכל מי שטוען אחרת הוא שולף חרב מטהרה, הרמב"ן. הוא שולף חרב מטהרה. אז הוא מספר שם, בתוך הזה, הוא כותב הרמב"ן, אז יש איזה מלאכים שאחרים את זה. אני מפחד להתקרב לשם, אז לא ביררתי. זה מלאכים. לא, מלאכים. כתוב שנתן את ידעת החרב ביד הקרובים, זה מלאכים. אז הרמב"ן כותב שהיו חכמים, ככה הוא כותב, ואני יודע מה המעשה הזה, שהיו חכמי רפואה מהגויים, שרצו ללכת, להגיע לגן עדן, וכוונתם הייתה ללמוד דרכי רפואה ולהביא עשבים מרפאים מגן עדן, וכיוון שכל כוונתם הייתה רק שיהיה להם שם ותהילה בארץ, הם הגיעו עד לפתח של הגן עדן, הוא אומר, ועלת החרב המתפכת הרגה אותם. לכן אנחנו אומרים שלא, ככה כותב הרמב"ן, לכן מי שיודע את הפתחים של הגן עדן, לא, אם להתקרב לשם, אז הרבה התבודדות, הרבה תפילה, להיזהר שלא תצא לנו עלת החרב המתפכת. אבל רבנו מקשר את כל הנושא שדיברנו, בעניין של כל המוכיח כראוי, הוא אומר שזה על ידי הקול שמשם מצמיח את הריחות והיראה והיראות, וכל זה בחינת הנער יוצא מעדן להשקות את הגן. קצת נסביר מה, הבן הוא קצת אמר בקצרה והסתיר הרבה. הנער היוצא מעדן זה כמובן דבר רוחני, כי עדן, אם נשים לב, בפסוק, נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם אחד הפישון, הוא סובב את כל ארץ החבילה. נשים לב שיש פה, כמובן, זה הרבה הרבה, הדברים מאוד מאוד עמוקים. אבל קודם כל, יש מקום שנקרא עדן, ויש מקום שנקרא גן. זה לא אותו מקום. למה? כי הנער יוצא מעדן, והולך להשקות את הגן. אז זה לא אותו דבר. זה שתי מקומות. מקור המוצא של הנהר זה מקום שנקרא עדן. והמקום שלשם הולך זה נקרא גן. אז זה לא אותו מקום. ובאמת הזוהר מעריך בזה, בכמה מקומות הוא מעריך בנקודה הזאת, שהעדן זה נקרא גן עדן עילה, והגן נקרא גן עדן תתאה. והכוונה של הנהר זה ההשפעות הרוחניות שיורדות מהגן עדן עילה אל הגן עדן תתאה. וזה גם יורד מגן עדן תתא, זה יורד גם לעולמנו. הגן עדן תתא, התחתון הוא נמצא בעולם שלנו. ומשם לעולם שלנו מושפע מהטיפות האלה של הנער. כמובן שהמושג הזה, הטיפות, זה האור הרוחני שאפשר לקבל בעולם הזה. זה כל אור של אמונה, של יראת שמיים, אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל. כל מה שזה, זה הטיפות שנמשכות מעדן עילה לעדן תתא, מעדן תתא אלינו. באיזה אופן זה נמשך? על ידי, משם ייפרד לארבעה ראשים. למעשה, על ידי ההתקרבות
לצדיקים, על ידי התקרבות לתורה, למצוות, מעשים טובים, שאנחנו עובדים על עצמנו, אנחנו ממילא באמת מתחברים עם הבחינה הזאת. וכל העניין של התקרבות שלנו לתורה ולצדיקים, זה כדי להתחבר מהמקום הזה. אבל אם דיברנו על הנקודה הזאת, אני אגיד איזה, קצת ניכנס לנושא הזה, אבל בהיבט קצת נוסף. למעשה יש קושייה או יסוד מאוד עמוק בפסוק הזה שמובלע בתוכו. אם נשים לב, נער יוצא מעדן להשקות, לפני זה, דבר ראשון, שאלה גדולה מאוד על הרמב"ן. ולמעשה זה לא הרמב"ן, כי זה כתוב בהרבה מקומות בחז"ל, בראשונים ובאחרונים, גן עדן התחתון נמצא בעולם שלנו. עכשיו, היום, בדור שלנו, איפה הוא נמצא? יש, קודם כל, יש מצלמות על כל העולם. איפה הוא נמצא, הגן עדן הזה? בסדר, אמרת תשובה. אבל זה עוד לא ברור שזו התשובה הנכונה, אבל בכל אופן, שאלה, אם הוא מדגיש את זה, זה נמצא פה, בעולם הזה, הוא מאוד מדגיש את הנקודה הזאת, הרמב"ן, בשני ספרים, בספר שנקרא שער הגמול, בספר שנקרא תורת השם תמימה. ובאמת זה הרבה ראיות, באמת בזוהר הקדוש כתוב את זה גם כן, מפורש הנקודה הזאת. זה שמור לגנן. בוא נתקדם. לא זה... מסכים שני ואתה לא מפריעים בשם. רגע, עכשיו, אז הגן עדן תתאה הוא מוזכר בפסוק, נער יוצא מעדן להשקות את הגן. הגן שכתוב בפסוק הזה זה הגן עדן תתאה. השאלה היא, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, שם האחד הפישון, שם השני גיחון, הארכידקל והפרת. ככה זה בסדר של הפסוק. עכשיו, אם נשאל שאלה כזאת, הנערות האלה, הפסוק אומר לנו, מאיפה הם יוצאים? מה? מעדן. לא מעדן. מהגן. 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 הנער יוצא מעדן, הולך אל הגן, משם ייפרד, מהגן ייפרד לארבעה ראשים. האם גן עדן, אתה טעה, הוא רוחני או גשמי? רוחני. ודאי שהוא רוחני, נכון? הנשמות אחרי 120 שנה הולכות לגן עדן תתאה. בכל מקרה צריכות לעבור, ללכת, במקרה הטוב, הולכים ישר לגן עדן תתאה. הנשמה לא יכולה לעלות ישר לגן עדן נעלה. כתוב במפרשים למה, הצדיקים כותבים את זה, למה? כי רשמי העולם הזה עדיין לא מאפשרים לנשמה לעלות לגן עדן נעלה. בגן עדן נעלה כבר אין חיבור לעולם הזה. זה כל כך רוחני. והאדם, אחרי שהוא בילה כך וכך שנים בעולם הזה, חייב שיהיה איזה ממוצע. והגן עדן תתא זה ממוצע. זה עדיין בירור של הרשמים שהעולם הזה השאיר בנו. לוקח במקרה טוב, לפחות שנה, עד שאפשר לעלות לגן עדן נעלה. אולי בשבתות של גן עדן תתא, אפשר לקבל אור מהגן עדן נעלה. אבל ודאי שהגן עדן תתא, זה ודאי שזה רוחני, נכון? עכשיו, הנערות האלה שיוצאים מגן עדן תתא, משם ייפרד לארבעה ראשים, הם רוחנים או גשמיים? גשמיים. מה? גשמיים. רש"י כותב, רוב המפרשים, לא כל המפרשים, רוב המפרשים מסכימים שמה זה הנער הראשון? הפישון, נכון? בשם אחד הוא הפישון. רש"י כותב, מה זה? היור, הנילוס של מצרים. אפשר, אני לא יודע אם כדאי לנסוע למצרים, אבל אפשר היום לראות צילומים, לראות מה, יש שם ממש מים. כזה, בנילוס יש ממש מים. אז זאת אומרת שבעצם הנערות הם גשמיים. ומאיפה הם יוצאים? מגן עדן, זה מרוחני. בעצם בפסוק הזה יש סוד החיבור של הרוחני עם הגשמי. עכשיו, איפה זה, איפה בעצם מתחבר הרוחני עם הגשמי? מה? הגן הוא רוחני. הנערות הם גשמיים. אז איפה זה יהיה החיבור? במקום של המוצא שלהם. נכון? במקום המוצא שלהם יהיה חיבור הרוחני עם הגשמי. אז אם רוצים לחפש את הפתחים של גן עדן, צריך לחפש את המקומות המוצא של הנערות האלה. כל אחד במקום אחר. מה? אז בסדר, למה לא? לכאורה, למה לא? מה, לא יכול להיות לגן עדן כמה פתחים? לא, הגמרא אומרת שלגנום יש שבע פתחים. ובאמת מדייקים את זה. ולמה שלא יהיה לגן עדן כמה פתחים? מה, הוא מקום גדול, גן עדן. יש איזה גן ענק, מה, לא יכול להיות לו כמה פתחים? אז יש לו כמה פתחים. לא, זו טענה שטוענים אותה. זה ממקום אחד. עכשיו, רגע, שנייה. אמרנו בלי האות. אבל לא רוצה להקפיד עליו, אני רוצה להעיר לו, אני לא רוצה להקפיד עליו. באהבה אני אומר לך, תשתוק, אל תפריע לשירות, נשתדל גם.
כל המוכיח כראוי. כל המוכיח כראוי. אז באמת, עכשיו כל זה זה שאלה באמת, אנחנו לא אומרים את זה ככה בעלמא, זה שאלות שכבר חז"ל ראשונים ואחרונים שואלים את השאלה הזאת. אז זה מאוד מעניין שהאבן עזרא בפירוש על הפסוק, הוא מתנגד לפירוש, למרות שזה רוב המפרשים, הוא מתנגד לפירוש הזה שהפישון זה הנילוס. הוא לא מסכים שהפירוש, למרות שרש"י, הרמב"ן ועוד הרבה ראש, רוב המפרשים מסבירים את זה, הוא מתנגד. מה הטענה? למה לא? למה אבן עזרא? הוא לוקח את הנער הנילוס, מתחיל לנתח אותו, ואז הוא אומר, בוא נלך למוצא של נער הנילוס. איפה זה המוצא של הנער הנילוס? מקום שנקרא, מה? סליחה? באתיופיה. נכון, זה למעשה זה במקום, אתה נגיד את הפרטים, זה יוצא מאגם במרחק, אתם יודעים, נער הנילוס זה אחד משתי הנערות הכי ארוכים בעולם. זה 6,700 קילומטר, האורך של הנילוס. אז הוא יוצא ממקום, זה למעשה מאגם שנמצא בשלוש מדינות. אחד מהם זה אתיופיה, קניה ועוד איזו מדינה אפריקאית שפחות מוכרת. טנזניה, יכול להיות. טנזניה, שלוש מדינות, האגם זה אגם גדול, האגם הזה זה נקרא אגם ויקטוריה, והוא נמצא למעשה כמה אלפי קילומטר דרומית למצרים. כי שם זה כבר, למעשה הנהר זורם מדרום לצפון. הרבה פעמים רואים במפה, אז תמיד הצפון למעלה, אז זה נראה שכאילו הנהר זורם, אבל באמת הזרימה שלו זה מהדרום לצפון, והוא נשפך לים התיכון. הנער הזה. אז האבן עזרא אומר שהגן עדן יש קבלה, גם בחז"ל זה מובא, שזה באזור קו המשווה, הגן עדן. והמוצא של הנילוס, הוא בערך, בוא נגיד, הוא 6,700 קילומטר, אבל זה בערך 3,000 קילומטר דרומית לקו המשווה. האבן עזרא אומר, לכן זה לא יכול להיות הנער שיוצא מעדן. כי חייב להיות שהמקום המוצא הוא באזור קו המשווה. זה הטענה של אבן עזרא. אבל הרמב"ן עונה לו תשובה נפלאה מאוד. הוא אמר, נכון שנהר הנילוס נובע באזור אגם ויקטוריה, ששם זה באתיופיה, בסודאן, איך אמרתם? טנזניה. כן. לא, זה אגם שכולל, הוא נמצא בתוך שלוש מדינות, משם הוא יוצא מדרום לצפון, הנילוס. אז הרמב"ן אומר, נכון, אתה צודק, שם זה לא הפתח של גן עדן. אבל הרמב"ן אומר, אבל מצינו שנער נובע במקום מסוים, זורם אלפי קילומטרים מתחת לקרקע ונובע במקום אחר. זה לא שם הפתח של גן עדן, נכון, אתה צודק, זה לא הפתח של גן עדן. באמת, היציאה שלו מגן עדן זה במקום אחר, אבל הוא זורם מתחת לקרקע ושם הוא יוצא לאור העולם. ובאמת, בנערות האלה, היה השפעה רוחנית מאוד גדולה. אז רבנו ארי כותב שחוכמת מצרים, זו הייתה חוכמה מאוד מאוד עמוקה. הם היו חכמים בסודות העבודה זרה. מה? מנקודה מסוימת? כן. מה, גן עדן מתחת לאדמה? לא. איפה גן עדן עוד לא דיברנו? בוא נמשל איפה הוא נמצא. נמצא באיזה מקום מסוים. הוא משם יוצא, יש פתח של הנביאה, של הנער. משם ייפרד. אז הוא נובע, במקום הנביאה הוא יורד מתחת לקרקע, זורם, נניח, סתם, 1,000 קילומטר, ונובע, יוצא החוצה על פני האדמה, במקום אחר. כן, הרמב"ן כותב במפורש. קודם כל זה דבר שידוע שזה קיים, ודאי. הרמב"ן אומר, וידוע שהנערות זורמים מתחת לקרקע ויוצאים באיזשהו מקום. כן, זה לא... זה הטענה של הרמב"ן. באמת, רוב המפרשים מסכימים שהפישון זה הנילוס. רש"י כותב את זה בפירוש של החומש, בראשית, אבל רוב המפרשים מסבירים את זה ככה. רגע, שנייה. לכן, אבל באמת, הנערות האלה, יש להן השפעה רוחנית מאוד מאוד גדולה. הרי כתוב בספר מלכים, שהספר מלכים משבח את חוכמת שלמה. אז כתוב, ותרב חוכמת שלמה, מכל חוכמת בני קדם ומחוכמת מצרים. אם משבחים את שלמה המלך שהוא יותר חכם מחוכמת מצרים, מכאן שהיה להם חוכמה מאוד גדולה
לפרו ולחרטומים שלו, והכל זה, אומר רבנו אריה הקדוש, למה הם זכו לחוכמה הזאת? הכל בסוד הנילוס, שזה הנער הראשון, זה הפישון, והארבעה נערות הם גשמיים, אבל יש בהם הערה רוחנית גדולה, שההערה הרוחנית שלהם זה מארבע אותיות שם הוויה, י' כ' ו' כ', לכן זה ארבע, והראשון, הפישון, ודרך אגב, זה כתוב שהוא הנער החשוב ביותר. למה, איך אפשר לראות את זה בפסוק שהוא הנער החשוב ביותר? כתוב, בפסוק כתוב, ושם האחד הפישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה, לאחר מכן, והשני זה, כתוב, והשני הוא הגיחון, והשלישי, החידקל, והרביעי זה הפרט. מדייקים, אם נשים לב, שלגבי הפישון כתוב והאחד, ולגבי השאר כתוב שני, שלישי, רביעי. לפי הסדר הזה, מה היה צריך להיות כתוב לפי, על הפישון? הראשון, לא האחד. אם אנחנו מונים שני, שלישי, רביעי, אז הראשון צריך להגיד ראשון. אם אתה מונה 1, 2, 3, אז מספר 1 זה 1. אבל אם אתה כותב את זה בסדר של ראשון, שני, שלישי, אז הראשון צריך, לכן היה צריך להיות כתוב בשם הראשון, הפישון, אבל לא כתוב שם, שם האחד. מכאן לומדים שכל הנערות, הכל כלולים באחד. זה האחדות השם. קצת לפרט את זה, ארבעה נערות הם כנגד י' כ' ו' כ'. אבל הראשון הוא כנגד, הפישון זה כנגד היוד, שזה הכתר והחוכמה כידוע בספירות, ולפי הסדר הזה, לכן באמת הכל מקבלים מהכתר והחוכמה. לכן כתוב, זה הסיבה שכתוב בשם האחד הוא הפישון. אם נשים לב, בתורה כתוב הנילוס? בתורה לא כתוב הנילוס. יאור. מה זה יאור? אור יוד. יוד אור. זה רמז בעצם לשורש הרוחני של, של נער הפישון. אומר רבנו ארי, כל החוכמה של המצרים הייתה בזכות היאור. בגלל שיש מקומות רוחניים בעולם, יש מקומות גשמיים בעולם שיש שם עליהם השפעות רוחניות, והמקום גורם, המקום גורם שאדם יכול לקבל חוכמה, חוכמה או איזושהי צורה של השפעה באותו מקום שבו הוא גר. לכן גם זה אחד מהסיבות, לא רק, אבל זה אחד הסיבות מההבדלים גם בין האומות, טבעים, תכונות. אז אם נגיד שגם לאומות לכל אחד גם שורש אחר, אז גם השורשים קובעים פה, אבל נשים לב גם, עם ישראל ודאי בא משורש אחד, ממקום אחד, ממחצב אחד, ואפשר לראות את ההבדלים בדפוסי התנהגות, מחשבה, אפילו זה משפיע על האופן שבו האדם נראה, לפי המקום של הגלויות. ברוך השם, ארץ ישראל זה קיבוץ גלויות, אבל אנחנו רואים כל ההבדל, כמה מחלוקות יש לנו בגלל זה, ספרדים, אשכנזים, וכל אחד עם, עם הצמצום הפרטי שלו, אבל באמת המקום גורם לשינוי, למה? כי לכל מקום יש רוחניות אחרת. אז אומר בן נוערי ששורש החוכמה בעולם, איפה זה בעצם שורש החוכמה בעולם באמת? בוודאי שבארץ ישראל, ירושלים, הר הבית, בית המקדש, ודאי ששורש החוכמה האמיתית פה. אז אומר רבנו ארי, בגלל קרבת מצרים ונער היאור לארץ ישראל, ינקה אור מאוד מאוד גדול של חוכמה. רק שהם לקחו את זה לצד הלא טוב. הם, כמובן שהם לקחו את זה ל... אז אומר רבנו ארי, שבארץ ישראל החוכמה היא בבחינת פנים, ובמצרים החוכמה היא בבחינת אחוריים. עכשיו, מה הכוונה, מה ההבדל? המושג הזה, פנים ואחוריים, הרבה מצוי בקבלה ובחסידות, אבל מה ההבדל בין, להבנתנו, לעניין שלנו, מה ההבדל בין פנים ואחוריים? אור הפנים ואור אחוריים זה אור של חוכמה. זה... זה אור של חוכמה ושל השגה. אבל כשאדם מקבל ממך את אור הפנים, הוא רואה את המלכות של הקדוש ברוך הוא בזה. הוא רואה, הוא מקבל חוכמה, הוא מקבל השגה, והוא רואה שהקדוש ברוך הוא המלך והוא המשפיע והוא נותן לו את החוכמה. באור אחוריים, אדם יכול לקבל חוכמה מאוד מאוד גבוהה, אבל הוא לא רואה את השם. וברגע שהוא לא רואה את השם, מפה מתחיל עוד בחינה בבירור המדמה שרבנו מסביר. ואז הוא מתחיל לייחס את זה לכל מיני זה. איזה כוכב השפיע לי את זה, הנער השפיע לי את זה. ועד שהוא מגיע, ברגע שהכוכב משפיע לו את זה, או הנער משפיע לו את זה, מה השלב הבא? הוא המשפיע לכולם.
הוא גם השפיע על עצמו, והוא ברא את העולם, ולי אורי ואני עשיתיני. זה, לשם זה מגיע. אז למעשה, בעניין הזה של היאור, של הנילוס, זה היה, אנחנו רואים, הבירור הראשון של עם ישראל. לכן כל גלות מצרים והגאולה הייתה צריכה לעבוד דרך המקום הזה, שזה הבירור של החוכמה מבחינת האחוריים, כדי להגיע לבחינה של החוכמה מבחינת פנים. מצרים זה מקום גילוי החוכמה מבחינת אחוריים, ארץ ישראל זה הגילוי מבחינת החוכמה מבחינת פנים. כשאמרנו, ההבדל בין זה לזה, זה אם מקבלים מלכות השם או לא מקבלים מלכות השם. זה ההבדל בין האחוריים והפנים. אבל מכאן אנחנו רואים ש... קודם כל, אדם חייב לעבור תמיד, וכל אדם יש לו את זה באופן פרטי ולכל דור, חייב לעבור את הבחינת אחוריים. כי עם ישראל למעשה נולד, נוצר בעולם במצרים, ועוד כעבדים במצרים. קיבלו את התרבות המצרית, בתוך הדמים זה היה זורם, התרבות המצרית, בתוך העם. כל העולם המחשבה המצרי היה בתוך עם ישראל, וזה לא פשוט להשתחרר משם. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אם ניקח את זה, כי התורה היא נצחית, היא מתקיימת בכל אחד, אז אם ניקח את זה למציאות שלנו היום, היציאת מצרים זה החזרה בתשובה. ברגע שהקדוש ברוך הוא העיר, כי החזרה בתשובה, אדם לא חוזר בתשובה מכוח עצמו. והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם. זה התגלות של אור אלוקי בתוך האדם, אז הוא חוזר בתשובה. אחרי שהוא חוזר בתשובה, מה 40 שנה העבודה עד שמגיעים לארץ ישראל? מה זה 40 שנה? מה יש לו לעשות כל 40 שנה? להוציא את מצרים מתוכנו. זה, כשאדם חוזר בתשובה, נכון, הוא כבר במדבר עכשיו, הוא מקבל את התורה, זה מעמד הר סיני, רק כך מתחילים 42 מסעות, אבל כל ה-42 מסעות זה להוציא את מצרים מתוכנו, כי זה טבוע בתוך הדמים של האדם, הבן אומר, העוונות שלנו חקוקים על עצמותינו, זה חקוק בתוכנו, לכן כל העבודה הזה, כדי לבוא לבחינת פנים, זה לבטל את העניין של חוכמת מצרים. העשר מכות, שהיו שהקדוש ברוך הוא הכה את המצרים, זה היה לבטל את החוכמה של המצרים. לכן זה היה 10 מכות, כדי כל מכה זה היה ביטול של החוכמת מצרים. קצת ניכנס בקצרה, קצת מהנקודה הזאת, שאנחנו רואים שהחז"ל, הצדיקים, גם בכל חלקי התורה, פשט רמז דרש סוד, מאוד משבחים את חוכמת מצרים, לא מצד מידות, אלא אומרים, יש פה חוכמה עמוקה מאוד. מהי עומק חוכמתם של המצרים? מה המיוחד בחוכמה של המצרים? צריך לדעת פה כלל גדול. החוכמה שלהם זה נקרא חוכמת העבודה זרה. חוכמת העבודה זרה זה לא חוכמה טיפשית. זה חוכמה אמיתית. זה חוכמה עמוקה, החוכמה של עבודה זרה. כי אם אנחנו מסתכלים על העבודה זרה כפשוטו, אז זה בכלל לא בעיה רוחנית. זה בכלל בעיה אחרת. דוגמה, עשו עגל. חטא העגל זה היה חטא של עבודה זרה. מי עשה את העגל? לא משנה מי פעל, מי השקיע, מי שתק, מי שעשה את העגל. עשו את העגל. מתי הם עשו את העגל? מתי זה היה שהם עשו את העגל? י"ז בתמוז, 40 יום אחרי מתן תורה, 3 חודשים אחרי יציאת מצרים. נכון? אלה שעשו את העגל, היו ביציאת מצרים? בוודאי, הם היו שם. היו במתן תורה, שמעו אנוכי השם אלוקיך? ודאי. הם עכשיו בי"ז בתמוז, אספו זהב, עשו עגל, מה הם אומרים לעגל הזה? אלה אלוקיך ישראל אשר הוציאוך מארץ מצרים. בוא נתבונן במה הם אומרים. עכשיו עשיתם את העגל הזה, ואתם אומרים שהוא הוציא אותך מארץ מצרים? זה בעיה שצריך בכלל לתבוע אותה ברוחנית? זה צריך לשלוח אותם פה לבת ים, לאברבנל. אתה עושה עכשיו פסל, ואתה אומר לפסל הזה, אתה עברת את החוויה הזאת, לא לפני הרבה זמן, לפני 40, לפני 3 חודשים, אתה בא ועכשיו אתה אומר, אתה עושה פסל, ואתה אומר, הפסל, אתה יודע שהוצאת אותי בארץ מצרים? אתה לא יודע שעשית אותו עכשיו? זה עוד אברהם לימד אותם. מה? אברהם כבר תיקן את זה, לא? את מה? לא, הם שמעו את זה בהר סיני. לפני 40 יום הם שמעו את זה, לא יהיה לך כל פסל ומסכה. כל עם ישראל שמע את זה. ודאי, אנחנו מורים את השאלות האלה, לא לשלוח אותם לאברבנל, כי זה באמת לא בעיה הזה.
זה לראות עד כמה אנחנו לא יודעים מהי חוכמת עבודה זרה. זה לא כפשוטו שעושים פסל ומשתחווים לו, אלא יש בזה חוכמה מאוד מאוד עמוקה. זוהר הקדוש מסביר בדיוק מאיפה זה נמשך כל החוכמה הזאת, איך זה השתלשל בעולם עד שהגיע למצרים. בכללות, נגיד את זה בכללות, חוכמת עבודה זרה היא בנויה על כמה יסודות, והיסוד העיקרי זה למעשה סדר ההשפעה של הכוכבים והמזלות. כי יש חוכמה, קצת הזכרנו את זה כמה פעמים, שיש חוכמה, הכוכבים, מצב הכוכבים והמזלות משפיע השפעות לעולם. ויש עבודות, יש בחוכמת העבודה זרה, ידוע עבודות שעושים אותם פה בעולם הגשמי שלנו, שמכוונים כנגד המציאות הכוכבים, ועל ידי זה מקבלים כוח גדול מאוד בעולם הזה. בתומה. מה? בצד של התומה. שאלה. אני לא מסכים איתך ב-100% עוד, אבל תכף נגיע לנקודה הזאת. אבל על כל פנים, מכיוון שחז"ל ביטלו את כל העבודה שלנו בזה, למעשה הם לא ביטלו לגמרי, הם ביטלו הרבה מזה. קצת כן נשאר, אבל הם ביטלו הרבה מזה, לכן אנחנו גם לא פקיעים בזה. אבל למעשה, היה ידיעה על ידי פעולות גשמיות בעולם הזה, עכשיו כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון סמך וב, שיש עשבים מסוימים, בזמן מסוים, איזה לילה, מקטירים אותם ועושים איזשהו תהליך מסוים, ומי שיודע את זה ישלוט על כל העולם באותה שנה. תיקוני הזוהר כתוב את זה. וגם כן, למה? כי סדר ההשפעה של הכוכבים ישפיע למי שעושה את העבודה הזאת השפעות מאוד מאוד, השפעות מאוד גדולות. עכשיו, למעשה, כשיודעים את זה, יש פה קבלה חזקה מאוד. יש פה איזה כוח שכנוע מאוד גדול באמיתות העניין. למה? למה יש פה כוח שכנוע גדול מאוד? אדם עושה את הפעולות, הוא מקבל. הוא מיד רואה את זה. למעשה, היום, מה שמגביל, יותר נמוך מזה, אבל מגביל לזה, זה המדע. אז אנחנו יכולים לבטל את המדע? אנחנו יכולים להגיד שהמדע זה דמיון? חלליות, מטוסים, אנחנו נוסעים, ברוך השם, על רכבים נוחים היום. הכל זה השמה זה רכב חשמלי, דיגיטלי, זה הכל בנוי בעצם על חוכמה מדעית. תגיד, זה דמיון? בסדר, תיסע, מה, אתה נוסע ברכב דמיוני? אתה לא נוסע ברכב דמיוני. זה עוד יותר גבוה מהמדע. לכן גם הרב תמיד מזכיר שהמתגאים בידיעות הטכנולוגיות של היום, זה שיריים מהחוכמה הזאת. הם היו הרבה יותר חכמים. כתוב בגמרא, כמדומני במסכת עבודה זרה, שאלכסנדר מוקדון שאל את חכמי הדרום, ורוב המפרשים אומרים שזה חכמי ישראל, שאל אותם איך, הוא אמר להם, אני רוצה לראות את כדור הארץ עגול, אני רוצה לראות שהוא כדור. זה דרך אגב, הוא היה שחכמי ישראל ידעו שכדור הארץ עגול הרבה הרבה מלפני המדענים, גלילאו, גלילאי וקופרניקוס, כבר הם ידעו שזה עגול. אז הם אמרו לו, בסדר, בסדר, אז נלמד אותך. אז הם המציאו לו, הם לימדו אותו איזה ספינת אוויר, איזה חללית, הוא עלה, הגיע לגבול האטמוספירה, כתוב, הוא ראה את הכדור הארץ עגול וחזר. כן, הם מתגאים היום בחלליות. הם ידעו כבר את כל זה, ידעו את כל הדברים האלה. אז למעשה, אם זה במדע יש כזו חוכמה, במדע של ההשפעות הרוחניות של הכוכבים מזלות, זה הרבה הרבה יותר גדול מזה. זה הרבה יותר עוצמתי מהדבר הזה. וכל המצרים היו שקועים בזה, היו שקועים בזה, והיה להם חוכמה עצומה בדבר הזה. עד כמה? פרשת השבוע שקראנו, פרשת וערה, כתוב בפסוק אחד, פרק ז' פסוק י' א', אפשר לראות את זה, ועשו חן החרטומים בלהטיהם. 11 פסוקים אחרי זה כתוב, ועשו חן החרטומים בלתיהם, בלי ה', שימו לב, שקוראים לא שמים לב לפעמים, אבל שימים, פסוק הראשון אומר בלהטיהם, הפסוק השני כתוב בלתיהם. הגמרא במסכת שבת והמדרש עומדים על הנקודה הזאת. זה בעצם, באמת זה שתי מילים אחרות. השורש של המילים זה שני שורים. בלהטיהם, השורש של המילה זה להט, והשורש של המילה בלתיהם זה בלט. שקט. שקט. אז
לפי רוב המפרשים, מה שאנחנו אומרים זה, יש מישהו שחולק על זה, אבל זה רש"י, הרמב"ן, הרשב"א, הריטב"א, כמעט כל המפרשים אומרים, מסבירים מה זה בלהטם, בלתיהם, להט, אש, לוהטת, בלתיהם זה בשקט, מה זה בלהטם? היו שולטים על מלאכי חבלה ואומרים להם מה לעשות. בלתיהם, מה זה בלתיהם שזה שקט? שין דלדים, היו אומרים לשין דלדים מה לעשות. פרעה והחכמים שלו ידעו לשלוט על מלאכי חבלה על שין דלדים. כתוב במפורש, זה חז"ל וזה כל הראשונים מסבירים את זה. וכל זה מידיעת החוכמה של הכוכבים והמזלות. זה כמו שהיום יראו לנו איזה שכלול מדעי ויראו, הנה, המדע מוכיח את עצמו, הם יכלו להוכיח את עצמם עוד יותר גבוה. לכן גם הרבה דברים לא יודעים. מה שהם עשו, הרבה דברים לא יודעים. אף אחד לא יודע לבנות פירמידה, ואף אחד לא יודע לחנות היום, עם כל הפאר המדעי, לא יודעים לא לחנות אף אחד לא יודע לבנות פירמידה. ואת סוד הפירמידות ודאי לא יודע, כי הם בנו את זה כנגד סדר הכוכבים והמזלות. וזה היה משפיע ההשפעות, הדבר הזה. כשמשה רבנו בא לפרעה ואמר לו, השם התגלה עליו, אמר, שלח את עמי ויעבדוני, מה אומר לו? מה פרעה עונה למשה רבנו? מי השם? מי השם אשר ישמע בקולו? מה הוא אמר לו? מה זה, ויכוח עכשיו על י' כבבקה? מה הוויכוח בעצם? אומר המדרש, פרעה אמר לחכמים שלו, תביאו לי את כל ספרי החוכמה שיש לנו. אני רוצה לעבור ולקרוא את כל ספרי החוכמה, לראות אם יש מישהו, משהו מדבר. פרעה בא לפה משה רבנו, אומר, משה, אתם דור צעיר, מדומיין, לא שמענו את זה מאבותינו, מאבות אבותינו. אין שם הוויה, אין כזה דבר שנקרא, מי השם אשר ישמע בקולו? עברתי על כל הספרים שלי, אומר רבנו ארי, שם אלוקים מצאתי, שם הוויה לא מצאתי. בכלל לא מובן, מה זאת אומרת, מה לא מצאת? מה חיפשת ומה לא מצאת בכלל? ומה זה הדו שיח? פרעה אומר לה, הדו שיח הוא, שם אלוקים זה ידוע, זה כל ההנהגה הזאת. כל ההנהגה הטבעית, הכוכבים, המזלות, כל הידיעה לנצל את הכוחות, את המציאות שהקדוש ברוך הוא ברא, זה הכל שם אלוקים. זה נקרא שם אלוקים. פרעה אומר למשה רבנו, אבותיי ואבות אבותיי ודורות, ויש לי פה ספרי היסטוריה של המשפחה שלי, ספרי חוכמה של המשפחה שלי, אנחנו שולטים על כל העולם בידיעה הזאת. מעולם לא שמענו חידושים כאלה שיש משהו אחר. ומה משה רבנו אומר בעצם? מה זה שם, שאומר לו, השם שלחני, שלח את עמי ויעבדוני, מה הוא מתכוון להגיד? אומר פרעה, נכון, אתה צודק, כל המערכת הזאת שאתה אומר, היא אמת, היא קיימת. אני יודע, גם חכמי ישראל, אברהם אבינו היה ראש החכמים בחוכמות האלה. אומר, נכון, הכל קיים, הכל צודק. אני בא לחדש לך עוד חידוש. לכל המערכת המופלאה הזאת של הכוכבים והמזלות והמדע, הכל, תדע לך שיש מלך על הכל. והמלך הזה, לא רק שהוא ברא את כל המערכת הזאת, אלא הוא מולך עליה ומשגיח עליה בהשגחה פרטית. כל הוויכוח בין משה לפרעה זה על האם יש מלך על כל המערכת הזאת. ומה זה אומר? בסדר, בוא נגיד, למה זה ויכוח כל כך גדול? למה יש לפרעה, וזה לא רק פרעה, זה כל בעצם חכמי האומות, שהם לא מקיימים שם המצוות בני נוח, הם מתנגדים לזה. למה? מה ההתנגדות שלהם? מה הסיבה שהם מתנגדים? מה אכפת לכם לקבל את זה? מה אתם מתנגדים? אל תענה, תקשיב. אומר רבנו ארי בשאר הפסוקים פרשת נוח, רק בגלל סיבה אחת. כי אם יש מלך, למלך הזה יש דרישות. ומה הדרישות שלו? תעבוד על המידות שלך ותתגבר על התאוות ובפרט על התאווה הידועה. תשלוט אתה על זה, וזה לא ישלוט עליך. אומר רבנו ארי, כל ההתנגדות שלהם זה רק בגלל הנקודה הזאת. זה סיבה שהם לא רוצים לקבל את המלכות של השם. כי הרי הם יודעים, הם כאלה חכמים, יודעים כל כך הרבה דברים, למה הם מגיעים בעצם להכחשה ולכפירה? וגם יש הרבה חוכמות איך להכחיש את זה. הכל הנקודה זה, רק בנקודה, בגלל שזה בעצם מחייב לעבוד על המידות ועל התאוות. ואומר רבנו ארי, בפרט על התאווה הידועה. לא רוצים לעבוד על זה, רוצים הפקרות. אל תגיד לי מה לעשות. אם אתה רוצה לדבר איתי על רעיונות רוחניים, אנחנו מוכנים להיות תלמידים שלך. כל גוי מוכן להיות תלמיד של כל יהודי. רק תסביר לי את הכל. רק דבר אחד. אל תגיד לי שזה מחייב אותי.
ברגע שזה לא מחייב אותי, אני מוכן לקבל את זה לגמרי. אדרבה, אני אעריך את החוכמה שלך, אתן לך את כל הפרסים, את כל ה... זה. לכן, בעצם ככה הקדוש ברוך הוא ברא. ברא את כל הבריאה שיש הנהגה טבעית. מה זה הנהגה טבעית? קבועה. היא מסודרת והיא קבועה. שמדען ממציא חללית, מחשב, לא משנה איזה המצאה, קיבל 10 פרסי נובל על זה, זה חוכמה אמיתית, הנה, הוא הביא לנו ראיות שזה חוכמה אמיתית. רק למה זה נקרא הנהגה טבעית? למה זה נקרא הנהגה טבעית? כי כדי שהוא ימציא את זה ויפעיל את המכשיר הזה, הוא לא צריך להתגבר על מידת הכעס. הוא לא צריך נניח שיש לו המפעל שלו, זה קילומטר מהבית שלו, הולך ברגל. ויש לו במפעל הזה את איזה המצאה טכנולוגית מספר אחת בעולם. מהבית עד לשם, הוא לא צריך לשמור את העיניים. בוא נגיד ככה, אם הוא לא ישמור את העיניים, המכשיר יעבוד לא טוב? לא אין קשר. זה נקרא הנהגה הטבעית הקבועה בבריאה. זה שורש כל הכפירה, הנקודה הזאת. ולכן, עבודת כוכבים מזלות והמדע, זה מאותה בחינה. נכון שהידיעת החוכמה של הכוכבים היא יותר רוחנית, יותר משופרת, זה חוכמה יותר גבוהה. אבל עם כל זה, היא משותפת למדע בזה שהיא קבועה. היא לא מחייבת את האדם לעבוד. על המידות שלו ועל על התאוות שלו. כל העניין של מלכות השם זה שזה מחייב אותנו לעבוד. רק עם ישראל יכול לקבל את השיעבוד הזה. רק נשמות ישראל יש להם את הכוח בעצם לעלות למקום הזה. הגויים יכולים לקבל את זה מאיתנו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. אין להם גם חיובים כמו שלנו יש. הם לא צריכים לקבל את זה כזאת עבודה. הם לא ממש... זה לא התפקיד שלהם. אבל הם יכולים לזכות לעולם הבא, מבחינת חסידי אומות העולם, שיזכו לקבל מעם ישראל. אבל באמת כל העבודה הזה מוטל עלינו. כל העשר מכות, זה היה לא בשביל פרו. פרו מספיק שיתקבל איזה סתירה, תראה דיאת, תיתן לו סתירה וזה מספיק, הוא יתבטא לגמרי. אין לקדוש ברוך הוא עניין לעבור כזה מהלך של שנה ללמד את זה. כל העניין היה בשבילנו, בשביל עם ישראל זה היה שידוד מערכות הטבע כדי לגלות שבכל החוכמה, בכל התרבות הזאת, כל החוכמה הטכנולוגית, ידיעת הכוכבים והמזלות, זה החידוש הוא של משה, יש מלך על הכל. ולכן כל העשר מכות הם בעצם משדדים את כל מערכות הטבע. מה זה כל המכות? לגלות שבכל הבריאה, בכל הטבע, את חוכמת השורש שהם יכלו לנוק את החוכמה הזאת, זה אמרנו קודם בהתחלה, זה מסוד היאור, נכון? ואז הם ידעו, מסוד היאור, מה הם ידעו? הם ידעו איך לפעול עם ידיעת הכוכבים והמזלות. וידיעת הכוכבים והמזלות, הם ידעו את חוכמת הסוד התלה. לכן הם עבדו את התלה. כי יש בזה סודות מאוד גדולים בדבר הזה, בסוד התלה. זה באמת חוכמה עצומה. שימו לב, מה המכה הראשונה שהוא מתחיל? אדם ביאור. והדגה אשר ביאור תבאש. אז הוא מתחיל משורש החוכמה. מאיפה ינקתם את החוכמה? מיאור. אתם סומכים על היאור הזה? שם אתם קבלו את המכה הראשונה. המכה האחרונה, מה זה היה? מכת בחורות. זה היה הכל בסוד להראות להם שמזל תלה, שכל כך השפיע עליכם, כאלה השפעות רוחניות גדולות, הכל כפוף למלכות השם. ודרך אגב, וזה גם הסיבה שהמצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה, מהי המצווה הראשונה כעם? בחומש בראשית יש לנו בסך הכל שלוש מצוות. פרו ורבו, ברית מילה וגיד הנשה. זה כל המצוות, מהתרי"ג מצוות יש לנו בזה. עם ישראל, עכשיו בפרשת השבוע, פרשת בו, מתחילים עם ישראל להצטוות. מה המצווה הראשונה שכתוב בתורה שהצטווינו? מה? לא, החודש הזה, ראש חודשים, ראשונו לכם לחודשי השנה. שימו לב שהמצווה הראשונה זה לקדש את חודש ניסן, למה? כי חודש ניסן הוא שורש כל ההשפעות, הוא נקרא ראש לכל המזלות. לכן הוא שורש כל ההשפעות והמזלות. תמליכו אותי בחודש הזה. בכל החוכמה של המצרים שלך לעבודה זרה, תמליכו אותי שמה. כי כל המצוות, כמו כל המכות, כל המצוות זה בעצם לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא ואת ההשגחה הפרטית בתוך כל עולם הטבע. זה המשמעות, השם הוא האלוקים. לגלות את ההשגחה הפרטית בכל המציאות שלנו. עכשיו לגבי מה שאתה שאלת, שכל הידיעה הזאת היא מהתאומה, באמת לא בהכרח. למה? כיוון שאם אדם רואה שיש כוחות בבריאה והוא מנצל את זה,
אדם, האדם שם פיתח רכב, הכי משוכלל בעולם. והוא לוקח את הרכב הזה כל יום לשעה התבודדות בשדה. אז הנה, זה לא מתומה, זה בא לגמרי מצד הקדושה. נכון? אלא, לכן, כל החוכמה הזאת, היא לא חייבת להיות רעה מצד עצמה. היא חוכמה. היא חוכמה. השאלה היא, בנו תלוי. האם אנחנו לוקחים את זה לצד הטוב, או לצד הרע? זה עדיין משאיר לנו את הבחירה, וכל זה למה? כי כל החוכמה הזאת, איפה, מה שורשה? איפה היא כלולה בעצם בשורש שלה? בשמו. בתוך הגן, עץ הדעת, טוב ורע. ואיך קוראים לעץ הזה? עץ הדעת, על שם החוכמה. והתורה מעידה, יש בו טוב ויש בו רע. אם אתה מסתכל על הפנימיות שלו, אם אתה מסתכל על הפנימיות שלו, אז אתה נכלל בטוב שבו. ומה הטוב שבו? לקשר את עץ הדעת עם עץ החיים. כי עץ החיים זה מלכות השם. והעץ הדעת זה החוכמה הטבעית שיש בעולם. אבל התורה מידע, יש בו טוב ורע. השאלה מה אתה עושה עם הדבר הזה. לכן אין, באמת, אין לנו התנגדות לידיעת כל הדברים האלה. אנחנו, אדם יכול ללמוד את כל הדברים האלה, יכול לדעת את כל הדברים האלה, אבל כל מה צריך להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך הדברים האלה. זה, ובאמת אתה רואה בחכמי ישראל, כל הדורות היו חכמים עצומים בדברים האלה. אבל תמיד היה העניין של להמליך את הקדוש ברוך הוא. בגמרא, במסכת שבת כתוב שאברהם אבינו היה ראש החכמים בזה. אז הגמרא אומרת שם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא מההצטגנות שלך, צא מהחוכמה הזאת. שואלת הגמרא, מה זה צא? ממה הוא היה צריך לצאת? צא מהידיעה הזאת. באופן כללי תמיד אומרים, צא מהחוכמה הזאת. אבל באופן פרטי, ממה הוא היה צריך לצאת? אז אומרת הגמרא, שאברהם אבינו ראה שהוא נולד במזל צדק, לכן הוא היה צדקן וצדיק, הגמרא אומרת שמי שנולד במזל צדק צדיק, ויש שעות מסוימות, ימים ושעות שאדם נולד במזל צדק. אבל הוא ראה שהוא נולד במזל צדק, לכן הוא צדיק. אבל מזל, כוכב צדק היה במערב כשהוא נולד, בשעה שהוא נולד הוא היה במערב. אברהם אבינו יודע את כל זה. ואברהם אבינו יודע שמי שנולד כשכוכב צדק במערב הוא יהיה צדיק, אבל הוא לא יכול להוליד. למה? כי צדק הוא כוכב קר, המערב זה שקיעת החמה, זה קור, לא נולד בתוכו כוח החמימות להולדה. אז הוא אומר, אני לא יכול להוליד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא מהחוכמות האלה. אבל זה חוכמה אמיתית, אמרנו, זה חוכמה, זה ידיעה אמיתית. אמרנו, נכון, כל עוד אני לא מתערב. כל עוד אני לא מתערב, זה חוכמה אמיתית. אז אומרת הגמרא, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את כוכב צדק, הביא את זה למזרח. במזרח יש שמש, השמש זורחת, יש שם חום, נולד באברהם אבינו, כוח ההולדה. כך זה כתוב בגמרא. עכשיו פה, יש הרבה שאלות על הדבר הזה. מדוע? מכיוון שלכאורה, הרי הכל נקבע ברגע שאדם נולד. בסדר, אברהם אבינו היה, כשהקדוש ברוך הוא עשה את זה, הוא כבר היה בן 75. אז מה זה מועיל? הוא כבר נולד בכוכב צדק שהיה במערב. נכון? תשימו לב, שהגמרא אומרת, זה המפרשים דנים בשאלה הזאת, שכוכב צדק, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני מעביר את כוכב צדק למזרח, הכוונה, אני מחזיר את כל מסלול הזמן לרגע ההולדה שלך, ואני הופך את הבריאה, שברגע ההולדה שלך, כל המערכת עכשיו קורית, שכוכב צדק היה במזרח ונולד בך כוח הולדה. זה לא שהוא לקח אותו עכשיו, את הכוכב צדק, הביא אותו, אלא זה היה, אצל הקדוש ברוך הוא אין זמן. הוא מעל הזמן. אז הוא יכל לפעול פעולה כזאת שעכשיו נולד כוח באברהם אבינו, כאילו הוא נולד בכוכב הצדק שהיה במזרח. בקלות אפילו. אני מצר מהשם דבר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.